I'm on a rocky road, heading down off a mountain slope. And as my steps go echo louder than before, another day is done. Say goodbye to the setting sun. See what I found. פה ברוקסי. זה ביסלי? כן. אתה אוהב ביסלי? כן, ומה את עושה עכשיו? איך, מוכנים לצאת לטיול? מה המצב, לוס? אתה בסדר? אז מה, איך הנסיעה בטנדר בשטח? כן.
בסדר, אתה רוצה להגיד משהו? יכול לתת לעבדאללה. מה עשית? דיצ'קו, אתה רוצה להראות לי מה עשית? היי, אבדאללה. אוי, תסתכל. אני אסתכל. מגניב לגמרי. בומבולינה, תראי לנו את העיניים בפנים שלך, את צריכה להוריד את הכובע. את רואה את הכל, אה? משהו למצלמה.